מה שהוא מתחיל מתגלגל ברחובות, מה שהוא אחר יורד במדרגות, מה שהוא קורא תופס לו בזנב, מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו. מי שהוא מוכר עומד ומסתכל. איפה משתין הדג? באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי ואני אומרת שזה יום חג, ואמרתי שהאמנו בזה וחיכינו לזה, אבל לעשות רכיבה ראשונה עם אילנה זה באמת מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. של שלווה אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. מתחיל אצלי עכשיו. גם אתה ארוחת פיזיקי. מה מדריכה הזאת? לי. כן. זאת עם אתם. מה? אצל טלי, בניגוד ליוון, אוכלים את זה עם אגוזים בפנים. אמרתי, תסתכלי. בגלל הכובע לא רואים אותך. לא רציתי להשאיר. צחי. זה לא שהיה טנדר, שהוא עלה לטנדר. צחי, אנחנו מתגעגעים ומחכים לו. נו. צחי אהובי. איפה אתה? איפה אתה? סוף סוף אני רוכבת. איפה מה? אין לו צלחת לצחי. לא, לאופר. ועוד אם ידעו שמי. מה אתה רוצה שאני אומר לצחי? אתה תמיד יודע לדבר יפה. הוא הכי רואה. צחי ידידי, אתה חסר לנו לאכול צזיקי קצת, ליהנות, תראה איזה מטעמים יש פה, וואו.
חבל שאכלתי צהריים, אמרתי את זה קודם. כולם ביחד, טלי. תודה רבה על הארוחה ואלי. לבריאות של כולם. ובואו נדבר על בריאות ולא על מחלות. בדיוק. המשך רכיבות קלות ונעימות. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל,